אם לוקח לכם מלא זמן לפתור שאלות בבגרות, אז הסרטון הזה בשבילכם. אנחנו נדבר על 3 בעיות שיכולות להיות לכם. יש פה עוד כאלה, סבבה. 3 בעיות שיכולות להיות לכם. ואנחנו נבין איך אתם יודעים אם זה באמת הבעיה שלכם, למה זה קורה, ואז מה אתם יכולים לעשות כזה שלא יקרה, כדי שאתם באמת יכולים לקבל את הציון שאתם כל כך רוצים בבגרות, כי אתם לומדים מלא ואתם משקיעים ואתם רואים סרטונים ביוטיוב לאיך להצליח בבגרות. אז בואו נתחיל מבעיה ראשונה שיכולה להיות לכם. אם אתם לומדים מלא זמן ואתם משקיעים ואז אתם מגיעים לבגרות ולוקח לכם שעה לפתור תרגיל אחד או לפתור שאלה אחת או איזה בגרות אתם עושים, אוקיי? אז אחת הבעיות שיכולות להיות לכם זה פאפאפאפאם חוסר ידע. אוקיי. יכול להיות שמה שקורה זה שאתם לא יודעים את התשובה. ואז איך שזה בא לידי ביטוי, זה שבעצם אתם מנסים לעשות פיצוי. אוקיי? בעצם מה שקורה זה שאנחנו הרבה פעמים מנסים לפצות על חוסר הידע שלנו באמצעות זמן. אוקיי? אני אתן לכם דוגמה למה זה קורה. נגיד בבחינה במתמטיקה, אתם משקיעים המון המון זמן להסתכל על דף הנוסחאות, סבבה? אתם מעבירים אותו ממקום למקום, מסתכלים על נוסחה, מה זה אומר נוסחה הזאת, מה זה אומר נוסחה אחרת. זה, אם אתם מוצאים את עצמכם בסיטואציה כזאת, כנראה שאתם לא באמת יודעים לפתור אותו תרגיל. או אם אתם, עוד סיטואציה שיכולה להיות זה שאתם יושבים ואתם מנסים להיזכר בתרגיל דומה שפתרתם פעם, או בבעיה דומה שעשיתם פעם, ואתם כזה, מה עשיתי שם, מה היה לי, מה כל הדברים האלה? זאת אומרת, אתם מנסים לשלוף כל מיני זיכרונות, כי הידע שלכם הוא לא מספיק חזק. ואז אתם מנסים לפצות בעזרת דברים אחרים על הידע שחסר. אז זו באמת אחת הבעיות היותר נפוצות שיש, וזה סימן לבעיה שאתם, למה זה קרה? או לא למדתם מספיק, או לא למדתם נכון. אוקיי? אז יש לנו סרטון שלם על הנושא הזה של מה זה אומר לא למדתי מספיק, מה זה אומר לא למדתי נכון ואיך אני יכול לדעת להבטיח בשני הדברים האלה. אבל בגדול, אם אני אדבר איתכם על הפתרון של הדבר הזה, אוקיי? זה שאתם צריכים להבין באמת מה הבעיה שאתם איתם אתם מתמודדים. האם לא למדתי מספיק או האם לא למדתי נכון. עכשיו, אני אגיד לכם את זה על רגל אחת מבחינת לא למדתי מספיק, זהו, אני יכול להרגיש שכל פעם שאני לומד אני ממשיך להתקדם. אוקיי? אז תלמד עוד, תתקדם עוד, תלמד עוד, תתקדם עוד, זה אם לא למדת מספיק, אז צריך ללמוד עוד. לא למדתי נכון, זה אני לומד ולומד ולומד, אבל אני מרגיש שאני לא מתקדם ואני לא יודע יותר ואני לא משתפר, אז זה אומר שאני לא לומד נכון. אוקיי? ואז אם אני לא לומד נכון, יש כמה אפשרויות שיכולות להיות, ללמה אני לא לומד נכון. אם זה המצב שמתאר אתכם, לכו לסרטון ההוא, אני אשים קישור למטה כדי שתוכלו ללכת לסרטון ולהבין בדיוק מה אתם צריכים לעשות כדי לפתור את הבעיה הזאת. במקרה שיש לכם חוסר ידע במבחן ובגלל זה לוקח לכם מלא זמן לפתור בעיות. אז זה הייתה הבעיה הראשונה. נשים את זה למטה. בואו נלך הבעיה השנייה שיכולה להיות לכם. אוקיי, סבבה. אז הבעיה השנייה שיכול להיות אם שלוקח לכם מלא זמן לפתור שאלות בבחינה, זה בעיה של חוסר מיומנות. ותכלס זה מחולק לשתי בעיות, אתם רואים שזה קצת מחולק אחרת פה, כי זה מתבטא בשתי צורות שונות, אז יכול להיות שאתם פה ויכול להיות שאתם פה, אם יש לכם חוסר מיומנות באיך לפתור את הבחינה, אז מיד אני אגיד לכם. הדבר הראשון שיכול להיות, זה שאתם לא יודעים איך לפתור בעיות של בגרות. יש לי פה, כתבתי עצמי שליף קטן, עם כמה משפטים ששמעתי עם תלמידים שנופל בקטגוריה הזאת, אם זה נשמע כמוכם, אז תדעו שאתם נמצאים כאן. אוקיי? ככה. תלמיד שנמצא כאן זה מישהו שיש לו את הידע, אבל הוא הולך לאיבוד בדרך. אוקיי? הוא מאבד את חוט המחשבה, אם אתה מוצא שאתה מסתבך עם עצמך באמצע התרגיל, או קלאסי, מוצא את הדרך הכי מסובכת לפתור את הבעיה. אוקיי? אז כל הבעיות האלה זה אנשים ש... עוד פעם, יש להם את הידע, אבל יש להם בעיה באיך לפתור את התרגיל. זה לא בעיה שלא למדתם מספיק, זה שאתם לא מיומנים באיך לפתור את התרגילים. אוקיי? אז זה צורה אחת. צורה שנייה שיכולה להיות, שימו לב, זה
שיכול להיות שאתם לא יודעים לכתוב את הפתרון כמו שצריך, אוקיי? שזה גם כן משהו שקורה לתלמידים, ואני אתן לכם, אתן לכם כמה משפטים שתדעו לזהות אם זה אתם או לא, אוקיי? אז תלמיד שנמצא פה, יש לך את הידע, ואתה יודע איך לפתור, אתה לא פה, אוקיי? אבל אתה מתקשה להביע את הפתרון בכתב, או אתה מתקשה לסדר את הפתרון כמו שצריך. אוקיי, אז הרבה פעמים יוצא לי לדבר עם תלמידים שמספרים לי בדיוק את הדבר הזה, זאת אומרת, אני למדתי את הכל, אני יודע לפתור, אני מצליח את הכל וזה, אבל כשאני בא להעביר את זה מהראש שלי לדף, אפילו שאני יודע בדיוק מה הפתרון ואיך לעשות אותו, אני לא מצליח לעשות את זה, ואז הכל מתחרבש לי, ואז לוקח לי מלא זמן, ואז אני צריך שעה שלמה רק בשביל לסדר את הפתרון על הדף, כדי שזה יהיה כמו שצריך. אוקיי? עכשיו, זה בעיה שצריך לדעת לפתור אותה, בסדר? כי אם זה המצב שלכם מבחן, אחד משני אלה, זה משהו שלגמרי אתם יכולים לעבוד עליו, ויש מה לעשות. אז קודם כל צריך להבין למה זה קורה. הסיבה שזה קורה, זה בגלל שאתם מיומנים על הידע, אבל אתם לא מיומנים על הבחינה עצמה. זאת אומרת, יש הבדל, ואני יודע שזה משהו שלא מדברים עליו הרבה, מתי שלומדים לבגרויות, מתי שלומדים בתיכון בכלל, אבל יש הבדל בין ללמוד את החומר, לבין ללמוד להצליח בבחינה. אוקיי? בתיכון בעיקר מלמדים אותנו חומר, מלמדים אותי משהו מסוים שאני צריך לדעת, ידע. אוקיי? אבל מיומנות בחינה של הדעת, איך להיבחן, איך לתקצב לעצמי את הזמן, איך לתכנן נכון את מהלך הבחינה, איך לא ליפול בטעויות טיפשיות, איך כל מיני דברים כאלה, איך לפתור תרגילים כמו שצריך בצורה מסודרת, איך לסדר את הכל בראש שלי ובכתב כדי שאני אוכל לעשות את זה בצורה יעילה. כל הדברים האלה, כאילו לא מלמדים אותם בתיכון, זה לא חלק ממה שתלמיד צריך לדעת, עכשיו זה לגמרי חלק ממה שתלמיד צריך לדעת. יכול להיות שאתם תלמידים שיודעים ממש ממש טוב. אם אתם תלמידים שאומרים, אני לומד ממש טוב, אני יודע את החומר ממש טוב, אבל תמיד בבחינות אני מקבל ציונים נמוכים. יש מצב טוב שזה הבעיה שאתם מתעסקים איתה. שזה חוסר מיומנויות של בחינה בעצם. אתם לא יודעים איך להיבחן. ולדעת להיבחן זה משהו שצריך ללמוד אותו. זה לא, יש אנשים שפשוט יודעים להיבחן, הרגם אל טבעי, מצוין, יופי להם. ויש הרבה אנשים שלא. והם יכולים לדעת את החומר, אבל לא יודעת להיבחן. דרך אגב, אם תלמדו להיבחן, זה יעזור לכם בכל המקצועות שאתם ניגשים אליהם. ולא רק במקצוע אחד ספציפי, אז אני ממש ממליץ לפתור את הבעיה הזאת, ואיך אפשר לפתור את הבעיה הזאת? אז זה לא משהו שאפשר לעשות את זה בשנייה אחת, אבל לשמחתכם, יש לנו אתר, למי שלא מכיר, פוקט טיצ'ר, ובאתר אתם יכולים למצוא ספציפית על הבעיה הזאת, יש לנו ספר בצבע סגול כזה, שהוא חינמי, נמצא באתר, ויש עליו המון המון חומר על כל מיני טיפים וטריקים איך לשפר מיומנויות בחינה, ומה אני מציע לכם לעשות, וכל מיני תרגילים שאתם יכולים לעשות לעצמכם כדי להשתפר בבחינות ובדברים כאלה. אז אם זה המצב שלכם, לכו לאתר, תראו מה יש שם, סופר יעזור לכם. והבעיה האחרונה להיום, זה... מזל שיש לי מלא ציורים מפעם שאני לא משתמש בהם, אז אני יכול להמיר אותם ללוחות. הבעיה השלישית, למה לוקח לי מלא זמן לפתור שאלות בבגרות? זה בגלל שאני בלחץ, אוקיי? ואז אם אני בלחץ, לוקח לי מלא זמן לפתור בעיות בבגרות, זה קורה המון, אני מדבר עם המון תלמידים שזה המצב. איך אתם יודעים שזה המצב? מעבר לזה שכולם מרגישים לחוצים מבחינות כי זה נורמלי, אתם מרגישים בעיות בתפקוד במהלך המבחן, אוקיי? לדוגמה, יש לכם בלאקאוט, אתם לא מצליחים להתרכז, אתם בוהים בבחינה ולא עושים כלום, אוקיי, כזה אני מסתכל על הבחינה, גם אפשר חצי שעה לבהות בבחינה ולא לעשות שום דבר, או שלוקח לכם טון הזמן להיסגר על מה שקורה, אתם מסתכלים על הבחינה, אתם מסתכלים מה קורה פה, מה קורה פה, ואחרי חצי שעה אתם כזה, אוקיי, אני יודע לפתור את זה, ואז יש לכם הרבה הרבה פחות זמן לפתור את זה, ובעצם אתם פותרים בחצי שעה, ולא בשעה, אבל חצי שעה אתם רק בהיתם במבחן. אוקיי? אז אם זה מתאר את המצב של המבחן שלכם, הבעיה שלכם זה שיש לכם לחץ מהמבחן, ועוד פעם, אני רוצה להבדיל פה בין שני דברים. יש הבדל בין מבחן זה סיטואציה מלחיצה, אני למדתי לזה מלא, ומין הסתם זה מלחיץ אותי, לבין יש לי כל כך הרבה לחץ במבחן, שזה מפריע לי לתפקוד, ולכן אני לא מגיע לתוצאות שאני יכול להגיע אליהם, אוקיי? פה זה עובר ממשהו שהוא נורמלי וכולם מרגישים, למשהו שהוא לא מתאבי ויכול להיות שאתם צריכים לטפל. אז למה זה קורה, אוקיי? יש שלוש סיבות. עכשיו, יש לנו כמה סרטונים בנושא הזה, ואני רוצה להמליץ ספציפית על לייב, סרטון לייב שעשינו
לבגרויות בקיץ הקודם, ספציפית רק על הנושא הזה, ששם אנשים באו ושאלו שאלות וכל מיני דברים כאלה, אני אשים לינק למטה גם כן. ממליץ שאם זה הבעיה שלכם, תראו את כל הסרטון, אבל אני הולך לתת לכם פה בטעימה של שתי דקות, למה זה קורה ומה אתם יכולים לעשות, אבל באמת תראו שם, כי שם יש כאילו מלא טיפים ומלא דברים שמה אתם יכולים לעשות, כדי שזה לא יקרה לכם. אז הסיבה הראשונה, למה זה קורה, בגדול יש שלושה פחדים. אוקיי? אחד, שתיים, שלוש. יש פחד אחד שזה נקרא פחד מאי-ודאות. אוקיי? בגדול זה אומר שהגורם שלכם ללחץ זה האי-ודאות של מה שהולך להיות במבחן. אוקיי? אתם לא יודעים הולך להיות, אתם מפחדים מזה, זה מלחיץ אתכם, זה פחד מספר אחד. הפחד השני שיכול להיות זה פחד מעודף חשיבות. זה כל כך חשוב לי וזה כל כך ביג דיל וזה כל כך משמעותי בשבילי, הבגרות הזאת או המבחן הזה או כל דבר, לא משנה, בגרות זה רק דרך אגב דוגמה לדבר הזה שיכול להיות רלוונטי לכל דבר שאתם צריכים לעשות בחיים. אז אם זה כל כך חשוב, זה יכול לפעמים להיות משתק, זה כל כך חשוב לי ואני כבר לא יכול להתמודד עם זה. או הפחד השלישי זה אני פחד מחוסר מסוגלות, שזה בעצם אומר אני לא מאמין שאני מסוגל, זה משהו שיותר פנימי וזה משהו שאני לוקח על עצמי. עכשיו, אז עוד פעם, הדברים האלה הם קודם כל מאוד שונים אחד מהשני. יכול להיות שאתם מזדהים אחד בפחדים האלה או יותר. אם אתם מרגישים שזה משהו שמדבר אליכם, אני ממש מציע לראות את הסרטון לייב שאנחנו עשינו, ואני אשים לו קישור. בסרטון הזה אני מדבר על מאיפה הפחדים האלה נובעים, אוקיי? וברגע שאנחנו מדברים, מבינים מאיפה הם נובעים, אנחנו מבינים איך אנחנו יכולים למנוע את הבעיה הזאת, וגם כל מיני פעולות שאתם יכולים לעשות לפני המבחן וגם תוך כדי המבחן, כדי להפיג את הפחדים האלה, להוריד את רמת הלחץ ואז להצליח לבטא את עצמכם במבחן והרבה פחות זמן, ולהצליח לקבל בגרות את הציון שמגיע לכם. מקווה שזה עזר, שיהיה המון בהצלחה, ביי.